שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד מדריך של H5 Project, הענן אינטראקטיבי. היום יום ראשון, 9 בנובמבר, שבוע חדש, צריך להכין משהו ללומדים שבאים לשיעור. היום נעשה פעילות של חימום, ויהיה גם בונוס. בואו נראה כמה זמן זה לוקח הפעם. אני נכנס למערכת, אני חושב שאני כבר בתוכה, הנה log to my account. ואני הולך להתחיל פעילות חדשה. היום אנחנו נעשה פעילות חימום, פעילות שהיא בינגו. גם זה נמצא אצלנו. יש יתרון בלעשות בינגו בצורה הזאת, כי בעצם הוא, עוד מעט אנחנו נראה מה היתרון הגדול. אז זה בינגו, אני אתן לו שם בינגו סוף שבוע. אני מנסה לחשוב בעצם על פעילות של חימום, שתגרום ללומדים לדבר, ידברו קצת לסוף השבוע, אבל משהו יותר מעניין מסבב מה נשמע. השאלה שלנו זה מה עשית בסופש, או מה עשית בסופש, כדי להתמודד עם העברית והאנגלית בסוף שבוע, כדי להתמודד עם הימין לשמאל שאנחנו עדיין תומכים בו בצורה חלקית, פשוט שמתי קודם את הסימן שאלה, ואז את המשפט. כן. אני יכול לעשות את זה עם מילים או עם מספרים, הפעם אני אלך על מילים. עשיתי כבר רשימה פה בצד של בעצם מה אני רוצה לעשות, ואפילו אתם עכשיו תראו מה בדיוק הרציונל. אז אני כבר עשיתי את הרשימה הזאת, וכתבתי כאן 25, בדיוק 25 דברים שאפשר לעשות בסופה, שאפילו גם שמתי אימוג'י, לבקר במוזיאון, לעזור לחבר, לנקות את הבית, וכו' וכו' וכו'. לכל אחד גם יש אימוג'י, חוץ מלשכב על הדשא שהאימוג'י לא עבר בקופי פייסט. ובעצם אני חושב שהלוח שלי מוכן, הלוח בינגו. כן, בזה זה יסתיים. עכשיו, הנה הלוח בינגו. חשוב להגיד, בשונה מלוח בינגו רגיל, מסורתי שאנחנו מציירים על דף, כאן כל סטודנט יקבל בדיוק את אותם ההיגדים, כי שמתי בדיוק 25, רק שהם בסדר שונה. ובעצם המטרה של הסטודנטים היא לייצר שורה או טור או אלכסון. אז יש לי כבר את לוחות המשחק, עכשיו רק צריך להבין איך אנחנו הולכים לעשות את זה. אז מה שאני רוצה לעשות עם החבר'ה שלי, שהם כמו שאתם מבינים לפי המשימה הם נוביס היי, אני הולך להכין להם גלגל המזל של האימוג'יז. ובעצם, רק רגע, כמו שאמרתי, הכל כבר הכנתי בצד, ככל האימוג'יז. אני גם אסדר את הגלגל כדי שזה לא יהיה שעתיים, כל סיבוב. יפה, 5 שניות זה מספיק. בואו נראה, נעשה טסט, click to spin. יש גם סאונד. שומעים את הסאונד? בעצם אני הולך לסובב את הגלגל על המסך, וכל פעם יצא אימוג'י. לכל לומד יש את הלוח הזה, ואני אזמין את אחד הלומדים, כמובן זה שרוצה לשאול את השאלה בזמן עבר. לדוגמה, אם פה יצא לנו האימוג'י הזה, שזה אם אני זוכר לקבל מתנה, הנה, הסטודנט שירצה לדבר ישאל מי קיבל מתנה. כל הסטודנטים שקיבלו מתנה בסוף שבוע יקליקו על זה. אני אוכל בתור מורה להזמין את אחד הלומדים גם לספר על המתנה שהוא קיבל, ממי הוא קיבל, אבל הרעיון הוא פשוט להציף את החלל בעברית, לתת לסטודנטים לדבר, ובעצם סיימתי את המשימה. אני חייב רגע לבדוק כמה זמן זה לקח. טוב, עוד רגע אנחנו נבדוק. תודה רבה שהייתם איתנו. אני אשים את החומרים איפה שהם צריכים להיות. לדעתי פחות מ5 דקות זה היה. שיהיה לכם יום טוב ושבוע מוצלח.